עכשיו שתבין, שאתה מתלונן, אתה סוגר את השפע שלך, נשמה. אתם יודעים מה זה מתלונן? על המשכורת שלו. אל תתלונן על המשכורת. תעבוד, תתפלל לעוד, אבל תגיד תודה על מה שקיבלת. כי יש אנשים בעולם שאין להם חצי ממה שיש לך. רבע ממה שיש לך. 10% ממה שיש לך. אין להם. אין להם. את המתנות שאת קיבל. אני מדבר על אלו, לא האלו שטוב להם, אלו שרע להם. אז אני אחלק את זה לשניים. א', אל תתבחין. אל תתבחין, אל תתלונן בחיים, אין להתלונן. יש אנשים שאין להם מה לאכול, מה אתה מתלונן אחי? מה אתה מתלונן? מגיע לך רבע ממה שאתה חושב שמגיע לך אחי? תגיד תודה שאתה מקבל אוכל בכלל. אחים יקרים ואהובים שלי, נשמות טהורות שלי. אתם רוצים להוריד שפע על עצמכם? מי שרוצה להוריד על עצמו שפע מן השמיים, שפע אישה טובה בעזרת השם. אל תתלונן שאתה רווק. אל תגיד קשה לי. אפילו שקשה לך, אל תגיד קשה לי. אפילו שלא הולך לך, אל תגיד לא הולך לי. אתה יודע למה אחי? כי הלא הולך לך. לאור שנמצא במחלקה אונקולוגית, הולך לך יופי אחי. יופי נשמה, אתה תקוע עכשיו באמצע הפקק, נתקעת עם הרכב, השתבח שמולד, באמצע העולם. באמצע העולם, ואתה נוטף כולך זהה וחם לך מאוד ואתה מחכה לגרר, תשאיר ותרקוד ותרנן שיש לך אוטו, שיש לך בריאות, שיש לך ילדים, שיש לך משפחה, שיש לך חברים, והתקלה הזאת תיפטר תוך 3 שעות בעזרת השם. יש אנשים עכשיו בכל פינה בזווית בכדור הארץ מתחלפים איתך. מתחלפים איתך. עם אישה, בלי אישה, עם ילדים, בלי ילדים, עם חברים, בלי חברים, עם כסף, בלי כסף. תאמינו לי אחים יקרים שלי, אני שומע את הצרות האלה השכם והערב, השכם והערב, ובמקום להחליש אותי באמונה שלי בבורא עולם, זה מחזק אותי.